בהר הרצל נערך היום הטקס המרכזי לזכר חללי מלחמת לבנון השנייה. גם כאן בכנסת ציינו חברי הכנסת עשור למלחמה. ראש הממשלה אמר כי על כל תוקפנות ישראל תגיב בעוצמה, והתייחס גם להיעדר המוכנות במלחמה. כתבתה של אודליה דן כחילה. קשה להאמין, אבל 10 שנים כבר עברו מאז אותה מלחמה שהחלה בחטיפתם של שני החיילים רגב וגולדווסר והריגתם של 3 אז ביולי 2006. שני חטופים ישראלים. הכוח הזה הותקף בטילי נ"ט. חלק נפגעו, 2 אחרים נחטפו. עשור למלחמת לבנון השנייה. בשורה של אירועים ציינה היום הכנסת את היום הזה. מלחמה במעשה הגבורה ועוז הרוח הביסו את החסר שהתגלה במלאי החירום ובציוד. במובנים רבים המלחמה הזו פקחה את עינינו. הייתה זו קריאת השכמה, בעל כורחנו. 44 אזרחים נהרגו בעורף ו-121 חיילים בחזית. 34 ימים נמשכה המלחמה שדרשה מהעורף הרבה אורך רוח, ואכן האזרחים הדגימו תמיכה ועמידה איתנה במתקפות חיזבאללה. לפני כעשור הצטרפה חוליה נוספת בשרשרת הדמים המלווה את מציאות חיינו. לאורך גדר המערכת, דרך כפרי דרום לבנון, מרון הרס, בין ג'בל ועד נער הליטני, התפתחה מערכה קשה שהפכה גם את העורף לחזית. הבנים שאינם עדיין חלק בלתי נפרד מכל אחד ואחד מאיתנו. וכשחושבים על המחיר הכבד הזה שגבתה המלחמה, עולה התהייה בדבר נחיצותה. ראש הממשלה התייחס לכך היום בטקס הממלכתי בהר הרצל. מלחמת לבנון הייתה מלחמה מוצדקת במטרותיה. למרות הכשלים והליקויים שנתגלו במהלכה, אנחנו השקענו ועדיין משקיעים מאמץ אדיר להפיק מהם כל לקח אפשרי, והייתי אומר, לממש כל לקח אפשרי. ובמליאת הכנסת התקיימה ישיבה מיוחדת במעמד המשפחות, ראש הממשלה ונשיא המדינה, ובנוכחות דלה יחסית של שרים וחברי כנסת. אני רוצה להתנצל בפני המשפחות השכולות, גם כאלה שעדיין נותרו איתנו ביציע, גם כאלה שצופים בנו, על כך שרוב חברי הכנסת בחרו שלא לכבד את האירוע הזה בנוכחותם במליאה, לפחות להגיע ולשבת כאן. זאת אחריות שלא יורדת מהכתפיים גם בחלוף השנים. ואני רוצה שתדעו עד כמה ידיעה על נפילת כל חייל או אזרח קשה, כל פתק שמכניס המזכיר הצבאי לחדר הקבינט ונותן אותו לראש הממשלה, קורע את הלב לכל מקבל החלטות במדינת ישראל ללא יוצא מן הכלל. יש מכאובים בשלום, יש. יש קורבנות בשלום, יש. אך כולם עדיפים על קורבנות המלחמה. מי ייתן? והגיע היום שיעמוד כראש ממשלה, שיישא את הנאום הזה מחדש. יהי זכרם של לוחמינו נצור בליבנו לעד. משימת חיינו היא נצח ישראל בארצנו. אין ולא יהיה לנו מקום אחר. בעולם שהולך ותובע בטרור, ישראל הופכת להיות מגדלור של יציבות. בטקס חגיגי ומרגש שנערך בכנסת בטרקלין שגל במעמד המשפחות, נשיא המדינה, יושב ראש הכנסת, שרים וחברי כנסת, נחשפו האורחים לסיפורים האישיים. גם של אזרחים שהמלחמה ההיא לא נגעה בהם, אבל החליטו לקום ולעשות מעשה. פתחנו את ביתנו לארח משפחות מהצפון בגלל שהמציאות הישראלית מציבה בפנינו אתגרים יומיומיים. נוצר בינינו קשר עמוק, ואני מאושר לספר לכם שאנחנו שומרים עליו עד עצם היום הזה. מלחמה אחת שהחלה ב-13 ביולי 2006 ונמשכה עד ל-14 באוגוסט, 34 ימים. מלחמה אחת שלא בחרנו בה,
וגם היום, עשור אחרי, קשה להבין את השלכותיה והשפעתה על חיינו כיום. ובכל זאת, השקט היחסי לתושבי הצפון נמשך.